ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר שלנו וערוץ היוטיוב, מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. אני רנית נחום הלוי ואיתנו עורך דין אלפי שאולי. בעוד שמתנגדי הרפורמה המשפטית, ואם נדייק מתנגדי ממשלת הימין, יוצאים לרחובות במאות אלפים, אין ספק שפעילות השטח של הצד הימני של המפה דלה הרבה יותר. נראה כי ארגון אם תרצו, שהוקם לאחר מלחמת לבנון השנייה, במטרה לחשוף את המניעים והצביעות שמסתתרים מאחורי פעילות של ארגוני שמאל, הוא מהבודדים שפועל במערכה, במיוחד במערכה בשטח. אחת הפעילויות של אם תרצו מתמקדת בהטיה בחינוך, ובדיוק בהקשר זה מצטרף אלינו שי רוזנגרטן מאם תרצו, שיצא מוועדת החינוך שבכנסת. בוקר טוב שי, ספר לנו איך היה הדיון היום. טוב, תראו, הדיון היום מצטרף לעוד שלל של דיונים שלא ניתן לתאר אותם אחרת חוץ מדיונים אבסורדים. הדיון היום בוועדת החינוך היה באמת דיון תחת הכותרת הפגיעה ההרסנית של הרפורמה במערכת המשפט במערכת החינוך. וזה מצטרף בעצם לעוד שורה רבה של דיונים שנועדו להראות מדוע הרפורמה במערכת המשפט פוגעת בשורה של תחומים שבכלל היא לא קשורה אליהם, כמו איכות הסביבה, כמו אולי תשתיות, יחסי דת ומדינה, ועכשיו הם מתמקדים בחינוך, והדיון עצמו באמת כמובן התכנס בהתאם לתקנון הכנסת, כאשר שליש מחברי הוועדה, מחברי האופוזיציה למעשה, ביקשו את הדיון הזה, והוא כלל שלל של הצהרות נגד הרפורמה, בלי להתייחס עובדתית מדוע ולמה באמת הרפורמה הזו פוגעת, אם בכלל ברפורמה, פוגעת במערכת החינוך. ואנחנו היינו שם ביחד עם תלמידי תיכון, כיתות י"א, שיבואו וידברו באמת מדוע הרפורמה במערכת המשפט א' לא פוגעת באופן ישיר במערכת החינוך ובכלל לא קשורה, ומצד שני מדוע תלמידי מדינת ישראל דווקא כן היו רוצים שהרפורמה במערכת המשפט תעבור, מדוע הם שעומדים בקרוב מאוד להתגייס לצבא ההגנה לישראל רוצים שממשלת ישראל וחוקי ישראל יוכלו להגן עליהם מפני שהם ייאלצו לעמוד לדין או לקבל חוסר גיבוי בעקבות הערות של יועצים משפטיים כאלו ואחרים, וכמובן מדוע הם רוצים שכאשר הם יצאו להצביע, כאשר ימלאו להם 18 שנים, הקול שלהם באמת ייספר בסופו של דבר, והם יגיעו לסיטואציה שבה באמת נבחרי הציבור שלהם ייצגו אותם. שי, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אתה בעצם נפגשת עכשיו בוועדה עם תלמידים, אתה אומר, ומעניין אותי ככה לדעת, באמת, האם התלמידים באמת יודעים על מה הרפורמה, מה הם עיקרי הרפורמה, או שהם ככה, אתה יודע, מוצאים כל מיני פחדים שקשורים איכשהו בצורה עקיפה לאיזשהו, איך שהם טוענים הפיכה כזו או אחרת. אז אני בעצם מתקן, אנחנו הבאנו תלמידי תיכון איתנו, ולמעשה אנחנו הארגון היחיד שהביא אותו תלמידי תיכון, כי למעשה סביבנו, סביב שולחן הוועדה, היו אך ורק חברי כנסת מהאופוזיציה ומהקואליציה, חברי הוועדה כמובן, והיו מחנכים, מנהלי בתי ספר, אנשי אקדמיה כאלו ואחרים, אבל איש מהם לא חשב מה פתאום להביא את קולם של התלמידים עצמם, חוץ מאיתנו, חוץ מתנועת אם תרצו, והתלמידים שאנחנו מביאים, אני חייב לומר, בהחלט באופן יחסי, כמובן צריך להגיד, הם לא משפטנים ולא מוקדי ידע, אבל באופן יחסי בקיאים ומכירים את הסוגיות לרמה מסוימת שבה הם כמובן יודעים מדוע כל כך חשוב שנבחרי הציבור ייצגו את העם, ושלבית המשפט העליון לא תהיה סמכות על לקבוע מעל הממשלה מה מותר ומה אסור לעשות. ומנגד אני חייב לומר שמאוד מאוד התאכזבתי ממה שנאמר על ידי אנשי חינוך כאלו ואחרים ומנהלי בתי ספר כאלו ואחרים, שהדבר היחיד שהם ידעו להגיד זה לשרוק סיסמאות על מדוע הולכת להיות פה דיקטטורה חשוכה, מכיוון שהרפורמה כביכול פוגעת בבלמים ובאיזונים, זה בעצם אותה סיסמה שחוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב, שום טיעון רציונלי, שום טיעון אמיתי, מה בדיוק נפגע כתוצאה מהרפורמה, מדוע אנחנו בדרך לדיקטטורה, ואנחנו נמצאים בסיטואציה הזו שלצערנו הרב באמת יש תלמידים שלפחות אנחנו פועלים איתם שקצת יותר מבינים עניין מאשר אנשי חינוך שבאו לדבר בסיסמאות. שי, כל הפעילות של ההפגנות והמחאה היא עולה כסף.
רק לאחרונה נחשף שהתנועה לאיכות השלטון מקבלת מימון מממשלת ארצות הברית. גם אתם, באם תרצו, חשפתם מימון באמצעות מערכת מסואבת, בעיקר של כספים מאירופה. מה קורה עכשיו מאיפה הכסף הזה למחאה מגיע? זה משהו ששאל לפיד גם לפני כמה שנים, מאיפה הכסף? זהו, אז כן, אולי באמת שווה לשאול הפעם מאיפה הכסף. אני חייב לומר שתנועת אם תרצו בהחלט, כמו שאתם אומרים, מתעסקת בסוגיה הזו כבר הרבה מאוד זמן, עוד לפני שהמחאות בעניין הרפורמה באו לידי ביטוי. מה שקורה בעצם שבעשור האחרון שלל ארגונים מהשמאל בעצם קיבלו מימון של כמעט מיליארד שקלים, אם זה ארגונים של השמאל הקיצוני ביותר, ובין אם זה ארגונים שכביכול ארגוני זכויות אדם, כמו עדאלה, כמו שאמרתם, האגודה לזכויות האזרח, כמו שלום עכשיו, וכמו עומדים ביחד וכו' וכו'. אותם ארגונים שקיבלו את המימון הזה, חלקם עשרות מיליונים רק בשנים האחרונות, אנחנו רואים כיצד הם אלו שמובילים ועומדים ממש על הבמות במחאות האחרונות. זאת אומרת, זה לא סוד שאנחנו רואים אנשים יוצאי ארגונים של שלום עכשיו, שלומדים ביחד, וארגונים נוספים שממש עומדים על הבמה עצמה, או שמביאים שלטים ממש שלהם, ומפגינים ומוחים ביחד עם שאר המפגינים. מאוד קשה להתחקות אחר המימון המדויק שמגיע למחאות עצמה, מכיוון שאנחנו יודעים להתחקות אך ורק אחר מימון לארגונים שהם עמותות שרשומות בישראל, מכיוון שהם מחויבים לשקיפות, יש לנו את היכולת לעקוב אחרי הכסף שמקבלים. כאשר מדובר על מחאה שחלקה באופן כללי עוד מתבצע על ידי אנשים פרטיים כאלו ואחרים שמביאים את הכסף ישירות לגורמים ללא תיווך, ושבחלק מהמקומות העמותות שמות כסף שיתפרסם רק בדוחות הכספיים שלהם בשנה הבאה, רק אז אנחנו נוכל באמת לדעת את הנתיבים הישירים שמהם מגיע הכסף. אבל אני חייב לומר לכם שכבר עכשיו, לפי איך שזה נראה, אותם ארגונים בדיוק שאנחנו מזהים שמקבלים כספים מממשלות זרות, הם אלו אשר מתדלקים את המחאות עצמם. גם אם אנחנו לא יכולים לומר בדיוק את סכומי הכסף, זה די ברור שאם אותו ארגון כזה או אחר שמקבל מימון מממשלת גרמניה למשל, מופיע על בימות המחאה, זה די ברור שהוא גם שם שם כמות נכבדה של כסף, והדבר הזה בעצם מעיד כיצד יכולים להגיע אנשים כל כך עממיים, כן, שמנסים לשדר לנו אנשים מהעם, יכולים לשים את ידיהם על שלטי חוצות בכבישי איילון, שעולים מיליוני שקלים, והדבר הזה כמובן ממומן בצורה הכי אינטנסיבית שאפשר. אז זהו, השתמשת במילה מתדלקים, אז אולי נכון יותר להגיד תדלקו, וכרגע בעצם יש להם מצבור של $1 מיליארד, ואיתו אנחנו יכולים גם להעריך לכמה זמן יכולה המחאה הזאת להימשך. אם כך וכך עולה כל הפגנה, אז אנחנו הולכים ללוות אותנו ההפגנות, והמחאה הזאת היא לאורך הרבה זמן, עם $1 מיליארד לפי מה שאתה טוען. בקופה. אז אני אומר אותם, $1 מיליארד, כמובן שכמו שאמרתי קודם, מדובר על כספים שנאספו לאורך כמעט עשור, או למעלה מעשור, האמת, מערך משנת 2013, אנחנו פרסמנו על כך נתונים גם בישראל היום, ובאמת, כמו שאתם אומרים, כמובן שאני מניח שלא כל הכסף עובר ישירות למחאה הזו, יש להם עוד שלל פעילויות של ניסיונות להגן על מחבלים בבתי משפט, שלל של עתירות נגד חללי צה"ל וכו' וכו', נגד חיילי צה"ל, אבל כמו שאתה אומר, באמת מדובר פה על מימון שמייצר מאבק אסימטרי בין גורמים שבאמת ממומנים בצורה כבדה ביותר, ובעצם נלחמים ונאבקים במהלכי הממשלה, ובין צד שאומנם תומך בממשלה ואומנם הוא הרוב, אבל הוא לא מקבל את המימון הכבד הזה שאנחנו רואים בצד השני. הדבר הזה מייצר מצג שווא שעל פיו בעצם נוצר המצג שזה נראה כאילו אותם ארגונים שמתנגדים לממשלה הם בעצם הרוב, הם ישראל היפה, הם אלו שאתם יודעים שבעצם הם מחזיקים את הכלכלה בישראל. כן, וזה לא נכון, וזה כמובן משהו שהוא לא נכון, כיוון שהם מקבלים את המימון שלהם מעמותות שמקבלות כסף גם מממשלות זרות בין היתר. עכשיו, מבדיקה שאתם עשיתם, מה שאני הבנתי, אתם ראיתם שחלק מהעמותות שמקבלות את הכסף הזה הם עמותות שלא קיבלו אישור מנהל תקין.
ובסופו של דבר השאלה שלי, האם יש דרך בסופו של דבר לעצור את העברת, הזרמת הכספים האלה? אם למשל אותן עמותות לא מעבירות דוחות, כי זה מה שנבנתי, חלק מהעמותות שמקבלות את הכספים הללו, הן לא בהכרח מדווחות ומעבירות דוחות כפי שנדרש מהן. האם יש דרך בסופו של דבר לעצור את הזרמת הכספים האלה? אם באמצעות חקיקה, אם באמצעות דרך אחרת? יפה, אז תנועת אם תרצו באמת מנסה לקדם חקיקה שנוגעת לעניין הזה, לא באופן ישיר כדי לאסור עליהם לקבל תרומות, אלא יותר במובן שבו אותם ארגונים שמקבלים מימון מממשלות זרות, יחויבו לשלם מס מאוד מאוד גבוה, שבעצם מביא לידי ביטוי את העובדה שהם ממומנים בכבדות מגורם חיצוני שלא נאמן לאינטרסים של המדינה. צריך להגיד, גם אם זה מדינות שכביכול ידידותיות לישראל, יש להם את האינטרסים שלהן. אז מה שבעצם קורה הוא שעמותות רשומות במדינת ישראל מקבלות סעיף שנקרא סעיף 46, הן בעצם מקבלות פטור ממע"מ, פטור ממיסים שונים, ואנחנו בעצם רוצים להוריד את הפטור הזה, ולהקשות מאוד על החיים של אותם ארגונים שבעצם מקבלים את המימון מממשלות זרות ומנסות להשפיע על חיינו. אני לא כל כך הבנתי למה אי אפשר לעצור את הכסף, לא להטיל עליהם מגבלות. אם מדובר בגורם עוין את ישראל, מסוכן, אפילו ארגוני טרור למיניהם או גורמים אנטישמיים למיניהם, למה אי אפשר לעצור את הזרמת הכספים לאותן עמותות? אז אני אדייק את זה, כי באמת צריך להבדיל. מצד אחד תנועת אם תרצו, באמת כמו שאת אומרת, מנסה גם לקדם חקיקה שאומרת שלא לאפשר פעילות של ארגונים שמקבלים כספים ממדינות אויב וממדינות שאין איתם קשרים למדינת ישראל, זאת אומרת, כמו שאת אומרת, ממש מדינות תומכות טרור, כמו קטר, כמו ערב הסעודית וכו' וכו', מדינות שאם הן תומכות בארגון, כנראה שמדובר באמת בארגון שפועל נגד מדינת ישראל ואסור לאפשר לו לפעול. מנגד, צריך גם להגיד שיש ארגונים שיכולים להגיד בצדק או שלא בצדק, גם ארגונים שלא מתעסקים ממש בסוגיות פוליטיות ואומרות, הנה אנחנו מקבלים כספים ממדינות שמדינות עם קשרים חיוביים עם מדינת ישראל, מדינות אירופיות כאלו ואחרות, ומה שאנחנו עוד פעם מנסים לעשות זה לגרום למצב שבו קיבלתם כספים ממדינה שכביכול מדינה ידידותית לישראל, לפחות תשלמו מיסים כבדים בעניין הזה, והמיסים הכבדים האלה תרשי לי לומר שהם כשלעצמם יהוו משקולת מאוד מאוד כבדה על הפעילות של אותם ארגונים, והם יחשבו פעמיים לפני שהם יקבלו כספים כאלו ואחרים ממדינות זרות, אם הדבר הזה יפגע להם מאוד במחזור הכספי, גם מתורמים פרטיים. שי, אתה מעריך שהרפורמה תעבור? במתכונתה. טוב, זו שאלת $1,000,000, אני חושב שקטונתי באמת לענות בצורה מאוד מאוד מדויקת. אני רוצה לומר שאני מקווה מאוד שהרפורמה תעבור, אני חושב שזו רפורמה מאוד מאוד חשובה שנועדה לחזק את שלטון העם, את השלטון הדמוקרטי במדינת ישראל, רפורמה שנועדה בעצם להחזיר את המצב של מדינת ישראל לפני המהפכה החוקתית של אהרן ברק, וחשוב לומר שכל הזמן מספרים לנו על דיקטטורה, אף אחד מהם לא מספר מה היה המשטר במדינת ישראל לפני שנות ה-90. האם לפני כן היינו דיקטטורה, אותה דיקטטורה שאנחנו כביכול רוצים לחזור אליה? אז באמת מדובר על גיבובים של שטויות, הרפורמה מאוד מאוד חיונית, ואני חושב ומקווה שהיא תעבור במתכונת כלשהי. ישנם קולות רבים גם בקואליציה שאומרים שהם מוכנים להגיע להידברות ברמה מסוימת, גם אנחנו לא שוללים שינויים מינוריים כאלו ואחרים בסוגיה של הרפורמה, בדיוק כמה חברי כנסת לפסקת התגברות, כמה בדיוק שופטים יוכלו לפסול חוקים כאלו ואחרים, אבל השורה התחתונה היא שהרפורמה חייבת לעבור, משום שאחרת פשוט ההצבעה שלנו לקלפי לא מגיעה לידי ביטוי ולא נוכל לקבוע את מהלכי המדיניות שאנחנו בסופו של דבר רוצים לקבוע באמצעות ההצבעה שלנו. שי, אנחנו מסכימים איתך, תודה רבה, ובכלל החדשות הן אופטימיות, גם הרפורמה בסיכויים גבוהים לעבור, וגם כספים ייכנסו ויגיעו למיסים ויניעו את הכלכלה, חדשות מצוינות. תודה רבה, שי רוזנגרטן מאם תרצו. שי, תודה רבה. המשך יום מוצלח בכנסת. ונשתמע עוד, להתראות, תודה.